מעולה. רגע, נפתח גם את הצ'אט שאני אראה אם אתם כותבות או משהו. נפתח את הצ'אט, רגע. צ'אט, הנה. מעולה. אז טוב, אז הפורמט הזה הוא חדש גם לי, מודה. שירן, איך אחר כך נראית הקלטה? זה עוד לא סגור, יכול להיות שזה יהיה באמת בידיעון, או שנפתח לנו איזשהו גוגל דרייב, ולשם אני אעלה את כל ההקלטות. נמצא לזה פתרון. בכל אופן, אני אקליט את החלק הראשון של השיעור, שבו אנחנו... בו אני ככה עובר על דברים בתוכנות, כלים, צורות עבודה, וברגע שנעבור לחלק של ההנחיה היותר אישית, אז אני אעצור את ההקלטה, כי זה, לפעמים זה יכול להיות דברים אישיים או פרטיים, שלאו דווקא אני ארצה שכולם אחרי זה יוכלו לצפות בזה. בסדר? אז אחלה. אז אם אתם תכתבו לי בצ'אט אני אראה, אני כרגע עובר למצב של... הסבר והדגמה. אתם יכולות לראות את המסך שלי, נכון? את האילוסטרייטור. כתבו לי, או שתעשו לי כן עם הראש, או משהו כזה, שאני אדע. הנה, אני רואה שמיכל עשה כן. מעולה. קצת לפני שנתחיל, אני רוצה שתכתבו לי אולי בצ'אט, מה, איזה תוכנה אתם לומדות כרגע. אני יודע שאנחנו כל כך קצת אנשים, אני אוכל אולי למקד יותר את ההסברים שלי ולכוון את זה יותר לדרכם, שיעזור לכם. אז איזה תוכנות אתם כרגע לומדות בקורס? כתבו לי בצ'אט. שירן אומרת, פוטושופ, אילוסטרייטור ואינדיזיין. אוקיי, את כולם. מעולה. אז בסדר גמור. בסדר גמור. אז אוקיי, אז הכנתי בעצם... ככה, שלושה טיפים קצרים על כל אחת מהתוכנות, טיפ אחת לכל תוכנה, ככה בשביל שנתחיל עם, נתחיל ברגל ימין, כל התרגולים האלה. אז אני אתחיל עם הטיפ של אילוסטרייטור, דווקא. אז בעצם, מה שאני רוצה להראות לכם, אני חושב שאתם אולי כבר מכירות, זה נקרא Trace Image. הכנתי פה איזושהי תקיעה עם כל מיני תמונות שיהיה לנו לתרגולים, נוכל להשתמש בהם. אז אני אגרור ישירות לתוכנה את התמונה, ואני רוצה להראות לכם משהו. קודם כל, כמובן, אחרי שגררנו אותה, היא תהיה ממש גדולה ותתפוס שטח מאוד גדול, אז אני אקטין אותה עם Shift ו-Alt ביחד, כדי להקטין מהמרכז. ואני אתקרב. ומה שאני רוצה להראות לכם זה דבר כזה. הרבה פעמים אנחנו נרצה לשלב בעיצובים שלנו איזשהו חלק מתמונה, ונרצה אולי לעשות עליו איזושהי מניפולציה. אז יש לנו כמובן את האופציה לגזור את העציץ הזה לדוגמה, את הצמח הזה, בפוטושופ, ושם לבצע מניפולציות, אבל לפעמים אנחנו נרצה איזשהו סטייל טיפה אחר, סטייל טיפה יותר וקטורי, אם אנחנו מעצבים איזשהו משהו באילוסטרייטור, נרצה משהו שיותר ידבר בשפה הזאת. אז הטיפ הזה הוא תקף לגבי כל תמונה ש... או כל אובייקט שתמצאו ברשת. בגלל זה ככה חשבתי להביא אותו בהתחלה. ועוד מעט תראו למה אני מתכוון. אני ארצה בעצם לקחת את העציץ הזה ולבודד אותו החוצה דרך Trace Image. אז Trace Image, אני מאמין שאתם יצא לכם לראות, ואם לא, אז זה בעצם קורה פה למעלה. שלום צביה, ברוך הבא. אז בעצם... אוקיי, אני קצת רעשים. אז בעצם Trace Image קורה פה למעלה, אנחנו לוחצים על החץ הקטן הזה, ובעצם נפתחות לנו כל האפשרויות. מה זה האפשרויות האלה? זה בעצם פורמטים שונים שבהם ניתן לעשות את הטרייס, בין אם זה יצא כמו סילואט, צללית, 16 צבעים, 6 צבעים, 3 צבעים,
low ו-high fidelity, איכויות שונות. לצורך ההדגמה הזאת אני אבחר ב6 צבעים, וברגע שאני לוחץ על זה, כמו שאתם רואות, התוכנה מתחילה לחשב. בינתיים אתם יכולות לרשום לי בצ'אטים, מישהי כבר יצא לה להתנסות ב-Trace Image, מכירות את זה, או שזה חדש לכם לגמרי. כן, רק שבתפריט מימין כשיש את זה, יש פונקציות נוספות. רגע, שירן אומרת שלא שומעים טוב. אתם שומעות אותי? אם אני ככה, לא נוגע במיקרופון, אתם שומעות? כן. ככה עדיף? אוקיי, שאני אדע. מה שאלת, מיכל? אמרתי שבתפריט מימין, כשאתה שם תמונה ליד האופציה שאתה בוחר, כאילו, כמו שבחרת את ה-6 colors, יש לך אופציות לשחק עם זה. נכון. מדברת על האופציות האלה? לא, אבל בחלונית ליד, זה שנראה כמו רשימה. לא, לא, צד שני? כן. נכון, גם פה אפשר בעצם לשנות את הדברים. אם תרצו, אפשר אחרי זה להתעמק בזה. ברוך הבא למי שיצטרף. ואני אמשיך. אז בעצם אחרי שעשינו את הטרייס, אנחנו נמצאים באיזשהו שלב ביניים. נמצאים באיזשהו שלב ביניים, שבעצם אנחנו עוד יכולים לשנות את הסגנון של הטרייס, משישה צבעים לשלושה צבעים, או כמו כל האפשרויות שמיכל מקודם דיברה עליהן. אבל מה שאני מעוניין בו כרגע, זה בעצם לסיים את התהליך וללחוץ על expand. וכשאני לוחץ על expand, בעצם התוכנה מפרקת את כל התמונה הזאת למלא צורות קטנות, כמו שאתם רואות. אם אני אתקרב, אתם תראו את זה. אז בעצם, כשהתחלתי את ההסבר, אמרתי שאנחנו רוצים לבודד איזשהו אובייקט. כרגע יש לנו פה את הציץ הזה, אבל הוא מחולק להרבה צורות, נכון? מה שאני אעשה, אני אחץ דאבל קליק, כדי להיכנס פנימה לתוך הגרופ הזה, שנוצר מתוך הטרייס. אני אתחיל לנקות, ממש בזריזות, את הרקע. ואם יש פה כל מיני צורות שלא צריך, אפשר ממש לסמן אותה מהר מהר. אני עושה את זה, אני מקווה שאני לא עושה את זה מהר מדי. אני עושה את זה מהר מדי, אז תגידו לי. יש דרך לסמן אותם עם ה... כאילו, מבחינת צבע, דרך הסלקט? לא בטוח שהבנתי למה את מתכוונת. אני אשמח אבל שאם יש שאלות, אז תרשמו לי בצ'אט, כי אחרת זה מוציא אותי מהריכוז של ההסבר. סליחה. אני מבטיח לענות. אז בעצם אני שוב נכנס ומסמן, ובעצם מוחק את כל הדברים שאני לא מעוניין בהם. ככה שאני אשאר, תראו, זה מאוד מהר. אשאר ככה רק עם האובייקט שרציתי מלכתחילה. יש לי פה גם בפנים עוד איזשהו אובייקט. זה חלק אחד, זה החלק הראשון בעצם של העניין. אפשר לראות גם שיש כאן איזה שהם עוד צורות, אני יכול ממש בזריזות לתפוס את ה-Direct Selection Tool, ובעזרת הסימון, לסמן אותם ולעשות דליט. ככה, אם יש לי איזשהם צורות שאני לא צריך, אני יכול למחוק אותם. אז זה בעצם השיטה מלהגיע מאיזושהי תמונה שמצאתם באינטרנט, עכשיו אני שם אותה פה ליד, לאיזשהו אלמנט וקטורי כרגע בסטייל שלו, שאתם יכולים עכשיו לעשות עליו עוד מניפולציות. מה הכוונה? אם עכשיו אני אקח את העציץ הזה ואני אשכפל אותו, אני יכול להגיע לכלי הזה של הגלגל צבעים. אני, בגלל שאני לא רואה אתכם ואני לא באיזושהי תקשורת ישירה איתכם, אז אני כן רוצה שתרשמו לי אם אתם מכירות את הכלי, לא מכירות את הכלי של הגלגל צבעים, מה שנקרא Recolor Artwork. עמית רושמת שהיא לא מכירה, מיכל מכירה. מיכל שאלת האם יש אפשרות לבחור את הצבע שרוצים למחוק דרך סלקט. יכול להיות שאפשר דרך הכלי הזה, מה שאני מצביע עליו עכשיו, בעצם בוחר צורות דומות, אבל לא הייתי מסתמך על זה, הייתי ממש בוחר ישירות ומסמן ומוחק. מצביע לא מכירה, אוקיי. אז אני אתן איזשהו הסבר כללי על הכלי הזה, זה כלי מאוד שימושי, ואני אדגים מיד למה אני חושב שהוא שימושי.
בעצם כל איור שאנחנו נעשה, או כל, במקרה הזה זה איזשהו trace image שעשיתי מהתמונה הזאת, כל אובייקט שיש לנו בתוכנה יכול לעבור שינוי של צבעים מאוד בקלות בעזרת הכלי הזה. אז אם אני כרגע אפתח אותו, אפשר ממש לראות את כל הצבעים שמהם מורכב האימג' הזה. אני יכול ממש להגיד שבמקום הצבע החום הזה, שאנחנו רואים פה, אני יכול להחליט שמקומו יהיה צבע אחר בכל המקומות שבו הוא מופיע. אני יכול לעשות דאבל קליק, לבחור לי איזשהו צבע אחר, נבחר צבע סתם שיבלוט לנו לעין, אדום כזה, ובעצם זה צובע את כל האימג' בצורה אוטומטית. אני אעשה קנסל, זה יבטל את זה. אבל מה שאני רציתי להראות לכם נמצא בחלק השני של הכלי הזה, אנחנו כרגע בטאב הזה של Assign. אם אני עובר ל-Edit, נפתח לנו גלגל צבעים, שבו אני יכול לראות שוב את הצבעים שהאימג' הזה מורכב מהם. אם אני אלחץ פה על הכפתור של הלינק, שזה כפתור מאוד חשוב, תראו למה, ברגע שאני לוחץ על לינק, אני יכול לבחור גוון של צבע אחר, אני יכול ממש להזיז את הצבעים, להזיז את כל הצבעים של האימג' על גבי הגלגל. שלום למי שיצטרף, אם אפשר רק לעשות מיוט. תודה רבה. אז בעצם יצא מצב שיש לנו, שהתחלנו מאיזשהו אימג' בכלל שמצאנו באינטרנט, גזרנו אותו, מה שנקרא, עשינו לו טרייס אימג', ניקינו את החלקים שלא רצינו ממש מהר ונשארנו עם איזשהו אובייקט, ועכשיו אנחנו יכולים לעשות עליו כל מיני מניפולציות. אפשר לשנות לו את הצבע דרך הכלי הזה, שאני חושב שראוי שאני אקדיש לו איזשהו טיפ משלו, כי הוא באמת מאוד מורכב ויש בו הרבה אופציות, והוא נותן לנו באמת לשחק עם הצבעים בצורה מאוד מהירה. אז זה הטיפ הראשון שאני יכול לתת לכם היום על אילוסטרייטור. יש לכם שאלות עליו, תרגישו חופשי לכתוב, לדבר במיקרופון. שירן רושמת, ניסיתי לקחת תמונה אצלי במחשב עם רקע, ואז למחוק את הרקע, שאיר את התמונה כמו שעשית, אבל זה לא עובד לי. מוחצת על הרקע, זה מוחק את התמונה לגמרי. אוקיי. שירן, עשית טרייס, עשית את הטרייס, נכון? עשית את הפעולה של בעצם לבחור כאן איזשהו איזושהי אפשרות. זאת שאלה. עשית את זה? מוזמנת גם לדבר איתי בסאונד, דרך המיקרופון. לשאלתך, תביע, כן, הוא בעצם שומר על היחס בין הצבעים, הכלי הזה, והוא בעצם, ככה ניתן לשנות את הצבעים. רגע שאת, שוב אני חוזר לכלי הזה מהר רק כדי לענות, כשאנחנו לוחצים פה על הלינק, הוא שומר על היחס. זאת אומרת, הצבעים תמיד יזוזו באותו היחס, לשאלתך. שירן אומרת, כן, אוקיי, עשית טרייס. יכול להיות שאת צריכה בעצם להיכנס, מה שנקרא עם דאבל קליק, לתוך התמונה, כי בעצם הוא הופך את כל התמונה הזאת לאיזשהו גרופ אחד גדול. יכול להיות שבגלל זה הכל נמחק לך בבת אחת, כי זה גרופ. צריך להיכנס ממש פנימה עם דאבל קליק, ואז בעצם לבחור את החלקים שאנחנו לא רוצים. עד שלא עשתה אקספנד. ויכול להיות שלא עשית אקספנד, נכון. תודה, מיכל. אחרי שאנחנו עושים טרייס, אני אראה את זה עוד פעם מהר. נבחר נגיד 3 colors, כדי שזה יהיה טיפה יותר מהיר. המהירות גם של הטרייס היא מושפעת מהאפשרות שבחרנו כמובן. אנחנו בוחרים יותר צבעים, המחשב יצטרך יותר כוח חיבוד, ויקח לו טיפה יותר זמן לאבד את הצבעים, ככל שהאופציה יותר מורכבת. אז בואו נחכה שזה יסיים. אוקיי, טוב. במקרה הזה שלושה צבעים זאת לא האופציה הכי טובה, אבל סתם בשביל הדוגמה, אנחנו צריכים בעצם לסיים את הפעולה של הטרייס, כשאנחנו לוחצים על אקספנד. אז שירן, תשימי לב שגם לחצת על זה. ברגע שאנחנו לוחצים אקספנד, אנחנו יכולים לעשות דאבל קליק, להיכנס פנימה, ולבחור את החלקים שאנחנו לא רוצים, ולמחוק אותם. בסדר?
אז... שאלתי לך קודם אם אפשר לבחור צבע דרך הסלט, כי אם אני רוצה למחוק את החלקים הקטנים של הוורוד בתוך העציץ, זה קצת נראה לי לא הגיוני שאני אעבור לבחור אחד-אחד. השאלה אם דרך הסלט אני יכולה לבחור את אותו צבע, כאילו לבחור את נגיד את צבע הוורוד, ודרך הסלט את ה-same color, להעיף אותו, כאילו שהוא יסמן לי את כל המקומות, ואז להעיף את זה. שאלה טובה. יש באמת את הכלי הזה בתוכנה, נקרא... Magic Tool. Magic Wand. יכול להיות שאם אני אבחר איזשהו, כן, איזשהו צבע ספציפי, זה יסמן לי את כולם, אני יכול לעשות delete, כמו שאמרת, זה באמת עובד. אבל שוב, מניסיוני, הכלי הזה הוא טיפה, מה שנקרא בעייתי. יכול להיות שבטעות, בלי לשים לב, סימנתי עכשיו כאן, באזור הזה, נכון? סימנתי כאן צורות, ומחקתי אותן בטעות. הנה, אני אחזיר אחורה, ראיתם? בלי לשים לב. הייתי בזום בעצם רק על, על העציץ הזה, ובאמת זה סימן לי גם כאן. אז אני טיפה מזהיר מלהשתמש בכלי הזה, במג'יק וונד. שירן, רק תגידי לי שהסתדרת. אם לא, אז אני אשמח לעזור לך עוד מעט בזמן של התרגול. אם תרצי. אוקיי, אפשר לעבור בעצם לדבר הבא. אני רואה שיש לנו עוד 10 דקות. יותר חשוב לי להראות לכם בפוטושופ. אוקיי. טיפ מספר 2 להיום. בעצם, הרבה פעמים אנחנו נרצה, רוצה לדבר היום על וינייט בעצם. אתם תרשמו לי בצ'אט מי מכירה את המונח הזה, וינייט. בעצם הקצוות הטיפה יותר כהים, שלפעמים שמים בתמונה. הנה, אני רואה ששירה נסתדרה, מעולה. תכתבו לי בצ'אט מי מכירה, מי לא מכירה. מיכל מכירה. אוקיי. אז בעצם, צביה אומרת שעדיין לא למדנו פוטושופ. אוקיי. אז הנה, תהי קצת, תתקדמי בחומר טיפה. תהי בפור על האחרים. זה תמיד טוב. לדעת לבוא קצת יותר מוכנים. אז בעצם מה שאני הולך לעשות פה זה כמה פעולות פשוטות כדי להגיע למצב שבו נוצר לנו האפקט הזה. ותוך כדי שאני אעשה את הפעולות האלה, אני גם אסביר מה אני עושה, כי אני משתמש פה בכל מיני אפשרויות וכלים שאתם כבר מכירים. נתחיל נגיד מהקרופ טול. לדוגמה, אני ארצה לעשות קרופ לתמונה, אני ארצה לחתוך אותה ככה שהיא תהיה לא ככה... עומדת, אלא טיפה יותר, מה שנקרא, לרוחב, לא לאורך. אז אני ככה מוריד את זה. ועכשיו עשיתי קרופ לתמונה. אני יכול לעשות קונטרול 0 במקלדת, כדי להגיע למצב שבו התמונה מכסה לי את כל השדה של המשטח עבודה שלי, כדי שיהיה לי יותר קל לעבוד. בשלב הבא אני אקח את הכלי סימון, כלי סימון עגול. אני חושב שכדאי שאולי בפעם הראשונה אני ארוץ על זה מההתחלה עד הסוף, כדי שתראו את האפקט, ואז אני אפרק את זה לשלבים, בהתאם לשאלות שלכם גם. אז אחרי שעשיתי קרופ לתמונה, אני עכשיו בעצם מותח עיגול של בחירה, מקווה שאתם רואות אותו בשיתוף מסך, כדי להגיד איפה החלק המרכזי בתמונה בעצם, שרואים את האישה הזאת, ובאיזה חלקים אני רוצה טיפה יותר להקהות כדי ליצור את האפקט. אז אחרי שסימנתי את העיגול הזה, אני יכול בעצם לעשות את הדבר הבא שנקרא פדר. מי שמכיר או מי שלא מכיר, יש לנו תפריט סלקט למעלה. שהתפריט הזה מתייחס בעצם לכל מיני פעולות של בחירה. אז יש לנו פה כל מיני אפשרויות, ובתוך מודיפיי נמצא את האופציה המאוד נפוצה, מה שנקרא, שנקראת פדר. מה שנקרא להשפיע על הבחירה שלנו, במקום שהיא תהיה כל כך ככה חדה ומדויקת, שהיא תהיה טיפה יותר בפייד, טיפה יותר עמומה. אז אני בכוונה גם משתהה על זה כדי שתראו, שיש גם קיצור מקשים, Shift F6, ובכל מקרה נכנסים דרך Select, מודיפיי, פדר, ואז נפתח לנו החלון הזה,
שאלו אותנו כמה פדר בעצם, כמה לטשטש את, את הבחירה הזאת. אז אני בחרתי פה 100, זה מה שנקרא כמות גדולה של פיקסלים, הרבה, מה שנקרא טשטוש גדול, לעומת מספרים יותר נמוכים, אני לוחץ אוקיי, והדבר הבא שאני רוצה לעשות זה להפוך את הבחירה שלי, לעשות inverse selection. מכה שמני, select inverse. בעצם במקום לבחור את כל מה שבתוך העיגול, כרגע מה שבחרתי זה רק השוליים האלה, מבחוץ. ובשלב האחרון, עוד מעט אני אחזור על זה שוב, אל תדאגו. בשלב האחרון אני משתמש ב-adjustment, מקווה שאתם מכירות את האזור הזה פה למטה, או שהעכבר שלי נמצא. adjustment layer, בעצם אני בוחר ב-adjustment של curves, אני חושב שחלקכם מכירות, ומי שלא, אז אני אשמח להסביר. Curves בעצם נותן לנו את, את המד הזה, את הגרף הזה שנותן לנו עכשיו להשפיע על הקהות והבהירות של חלקים בתמונה. כמו שאתם רואות פה מצד ימין למטה, בגלל שמכתחילה בחרנו עם האזור בחירה שלנו רק את החלקים החיצוניים, ברגע שאני אתפוס את הגרף ואגרור אותו למטה, כמו שאתם רואות, אנחנו מתחילים לקבל את האפקט הזה שנקרא וינייט. מאוד נפוץ, משתמשים בו הרבה, כדי למקד את העין בעצם באובייקט המרכזי שלנו בתמונה. אז לפני ואחרי. אתם רוצות שאני אחזור שוב על התהליך הזה, בצורה יותר איטית? תכתבו לי בצ'אט. אין צורך שאני אחזור. נכון, מיכל כבר רושמת לי פה שיש עוד דרך לעשות את זה, נכון? דרך פילטר שנקרא קאמרה רואו. זה משהו שאפשר להקדיש לו טיפ משלו, מה שנקרא. כי יש שם עוד אופציות אחרות. אוקיי, אז בגלל שאני כרגע לא רואה שום פידבק ממכם, אני יכול לשער שזה בסדר. אני אמשיך ואגיד שברגע שקבענו את הקרבס, אנחנו כמובן תמיד יכולים להמשיך לשחק איתו. זאת אומרת, זה מה שבעצם השיטה הזאת נותנת לנו להישאר דינמיים. שירן רושמת שיש שאלה באילוסטרייטור, בהקשר למה שלימדתי מקודם, בהקשר לטרייס אימג' או שאלה כללית. כן, אוקיי. אז בהקשר למה שלימדתי קודם. אוקיי, אין בעיה. אז אפשר לחזור לזה עוד רגע, רק סיים את המשפט, שבעצם הפעולה הזאת שהשתמשנו בה בקרבס נותנת לנו להישאר דינמיים ועדיין להמשיך לשחק עם הווינייט, אם אנחנו רוצים טיפה יותר, טיפה פחות. ממש ככה, בהתאם למה שאני מזיז. אני ממליץ להשאיר את זה טיפה עמום, ככה, לא אגרסיבי, ככה, אלא יותר מרומז. כן, אני מסתכל על השאלה. אני טען היה למחוק את הרקע בלי לעשות את הפעולה של שינוי הצבע של הציץ. רגע, אני אחזור לאילוסטרייטור שלנו. אז ככה, הפעולה שלה למחוק את הרקע היא פעולה שהיא נפרדת ממה שעשינו עם השינוי צבע. זאת אומרת, אני אנסה רגע לעשות קונטרול Z ולחזור אחורה, נגיד למצב הזה, אופה. עכשיו בכלל חזרתי אחורה, רגע. נעשה מהר שוב ספנד. בעצם הפעולה רגע, אני קורא את מה שאת רושמת לי, שירן. כפתור של שלושת הצבעים או שישה צבעים משנה את הצבע לפני הגלגל צבעים. אוקיי, אז בעצם רגע, משהו פה זה כבר אחרי expand. אני אכניס שוב את התמונה כדי שאני אוכל להסביר.
הנה התמונה שלנו שוב, כמו שמצאנו אותה באינטרנט. אז בעצם אני רוצה להפריד רגע את ההדגמה שעשיתי לשתי חלקים. זאת אומרת, התחלנו מאיזושהי תמונה, נעשה את זה ככה מימין לשמאל. התחלנו ככה מאיזושהי תמונה, ביצענו עליה פעולה של טרייס, אוקיי? ממש פה מלמעלה, image trace, לחצתי על החץ הקטן הזה, ופה בחרתי איזושהי שיטת פעולה. בעצם יש פה כל מיני אפשרויות לבחור האם התוכנה תפרק את התמונה לשלושה צבעים, שישה צבעים, גוונים של אפור בכלל, line art, יש פה כל מיני דברים, אני ממליץ לכם לשחק עם זה, אבל זאת בעצם הייתה הפעולה הראשונה שעשיתי. לאחר מכן, אחרי שבכלל, אחרי שעשיתי expand, מה שנקרא, אחרי שקבעתי איזושהי שיטת פעולה כאן, מחרתי שלושה צבעים, ולחצתי על expand, הגענו למצב הזה. פה פשוט בחרתי, פה אפשר, פה הרי הצורה, התמונה, סליחה, מפורקת את צורות. אז אפשר לבחור, דוגמה את הרקע, כאן זה ממש ברור, נכון? אני יכול אפילו להזיז אותו ולראות אותו, ולמחוק. זה החלק הראשון, בעצם של המחיקה. אחרי שבודדתי את את העציץ, יכולתי עכשיו לעשות את הפעולה השנייה שלנו. זה בעצם העניין עם הגלגל צבעים. ואני אשמח לענות לך על זה עוד מעט, אם תרצי, עם התמונה שלך או עם או בתוכנה שלך, מה שנקרא. כי יש אפשרות בעצם לעזור לך, להשתלט על המחשב. מקווה שאני איתי לך. אתה שומע אותי? כן. היי, שירן. היי, אולי עדיף שאני אסביר כאילו בכל רם. לגמרי. מהשלב הימני ביותר עד השלב האמצעי, בעצם הצבע של העציץ השתנה. העציץ שנמצא באמצע והעציץ שנמצא בצד ימין הוא לא, הוא סבבה שהוא אותו עציץ, אבל הצבע שלו הוא לא אותו דבר. נכון, לגמרי. את שואלת למה זה קורה בעצם? כן, אני כאילו רוצה לשמור על העציץ כמו שהוא לא רוצה לשנות לו את הצבע, רוצה שישאר as is בלי הרקע. הבנתי. אם את רוצה לשמור עליו כמה שנקרא תמונה, כממש כקובץ תמונה, את יכולה תמיד לקחת אותו לפוטושופ ולגזור אותו. הגעתם לאפקט? למדת פוטושופ? כן, זה גם, אני יכולה לעשות את זה גם פה עם הפנטול. גם פה אפשר לעשות עם הפנטול קליפינג מסק, לצורך העניין. מה שרציתי להראות פשוט זה ברגע שאת עושה טרייס אימג', את יכולה להפוך את התמונה בעצם לאובייקט וקטורי. וכשהאובייקט וקטורי, את יכולה לבצע עליו... את השינוי של הצבע שעשית. הוא בעצם לא מתפקסל, את יכולה להגדיל אותו, להקטין אותו. אוקיי, כי את הפעולה הזאת לא הכרתי, בגלל זה שאלתי אותך. לטרייס אימג'? כן. אוקיי, אז כן, זה העניין שלה. אני מציע לך גם עכשיו לשחק עם זה. בעצם לסמן תמונה. ושוב לבחור איזושהי אופציה אחרת מכאן. כל פעם זה ייתן לך את התוצאה השונה. כן. נא, אתה יודע כאילו איך, כאילו אתה ממליץ מה לבחור במשהו מסוים, לתמונה מסוימת, יש כאילו איזושהי חוקיות מסוימת? זה ממש בהתאם לעיצוב שאת רוצה ליצור. נתתי את הדוגמה הזאת של טרייס בתוך אילוסטרייטור, כי לרוב אנחנו ניצור את האיורים שלנו בעצמנו כאן, ויהיה להם מראה שהוא וקטורי, כזה, מה שנקרא, לעומת תמונה. אבל זה ממש תלוי בעיצוב שאת רוצה להגיע אליו, את יכולה לבחור גם משהו שהוא טיפה יותר דומה למקור. אם הייתי בוחר לדוגמה 16 צבעים, זה היה נראה הרבה יותר דומה לתמונה. אוקיי. Okay. אבל גם ראה, תנסי לקחת איזושהי תמונה אחת ולעבור מצב-מצב, לראות איך זה משפיע. כן, ראיתי, יש קווים, יש קבקובים, כל מיני דברים כאלה. לגמרי. ואז משם, ברגע שזה גם מפורק לצורות, אחרי שעשית expand, את יכולה שוב, לשחק עם הצורה, למחוק דברים שאת לא רוצה. נגיד, אני לא רוצה את החלק הזה. יכול ממש לבוא, הופה. לבוא ולסמן ולמחוק אותו. נכון? ממש לשנות את זה איך שבא לי. זה עוד אחד מהיתרונות. אוקיי. אני מקווה שעניתי על השאלה. כן. מעולה. צביה שואלת, יכולה להראות איך עושים קליפינג מסק ודגימות צבע. אוקיי. בעצם, רגע, בעצם החלק הראשון שאת שואלת על מה שהראיתי עכשיו, או שאת שואלת שאלה שהיא
ככה... זהו, שבהתחלה הייתה לי, יש לי, אני קצת לא זוכרת איך בדיוק עושים את הדגימות צבע. כן. וגם עם הקליפ מאסק קצת הסתבכתי, אז הזכרתי את זה עכשיו, חשבתי שאולי זה מתקשר. זה יכול להתקשר. פשוט החלק הראשון של הטיפים, עכשיו אנחנו, מה שנקרא, סוגרים אותו. עכשיו אני אשמח לבוא ובעצם לעזור לכם בשאלות, כמו ששאל, זו שאלה מצוינת. נשמח לבוא ובעצם לעזור לכם. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נמצא את הדרך לעשות את זה. או שאני יענה על השאלות שלכם כאן, כמו שהדגמתי, בתוכנה שלי. יש לכם אפשרות גם לשתף את המסך שלכם, כדי שאני אראה בעצם על מה אתם עובדים. ובואו נתחיל, בואו נראה איך אנחנו בעצם, איך נעשה את זה בצורה שתהיה הכי נוחה לכולם. בסדר? אז אני כרגע, בואו נחבר רגע את ההקלטה. טוב, שר. אוקיי, רגע.